יש, אני רק, רק היא ברשימה. אני הולכת, רואה, אני הולכת עם הרשימה. יש, יש, יש. כן, צמחים רב שנתיים. זה החדש שאנחנו לומדים. שני הסוגים של הפלמות. שואל אם שמים את זה בתי. רגע, זה לא זה. זה זה. מה זה? רגע, שנייה, שנייה, שנייה. זה פלרגון טריסני. כן? ממשפחת הגרניומים. והוא זוחל, ויש לו עלה שהוא עלה בשרני. וואו, צמח? צמח רב שנתי. עלה גלדני זה נקרא, לא? לא. זה בשרני, גלדני זה זה, זה. זה? עלה הזה הוא גלדני, עלה הזה הוא גלדני. עלה גלדני זה עלה שנשבר, שהוא קשה והוא נשבר. אוקיי? עלה גלדני בדרך כלל זה עלה קטן וקשיח. זה נקרא עלה בשרני. זה עלה בשרני. וזה עלה כתיפתי. נא לגעת, נא לגעת, בבקשה. עלה כתיפתי. אוקיי, עכשיו. את זה יש לנו ברשימה, זה צמח רב שנתי, דו פסיגי, עלה פשוט. מספר 30.